יש שם עניין של הציר של הג'יהאד שעצור, ויש שביטת, הוא בשביטת רעב, ויש שם חברי כנסת שתומכים בו. נכון. הגיע לשם פעיל, וחבר הכנסת אוסאמה סעדי תקף אותו, בואו נראה את הקטע. יש פה חולים מאושפזים! הם צריכים להיות פה בחברת מחבלים! תביא את הטלפון! תביא את הטלפון! תביא את הטלפון! תביא לזה לדבר? מה? מטורף. קודם כל... חבר כנסת שתוקף. כן, קודם כל חשוב תמיד להזכיר, בכיר, הוא בכיר בג'יהאד האיסלאמי, והג'יהאד האיסלאמי יודע שאם יקרה לו משהו, יעופו פה טילים. מפקד קראו לו. כן, מפקד. מר אחרס, ראיתי עליו בעיקר כתבות בהארץ וכו', גם ערוץ 20 סיקר, אבל ערוץ 20 שם את הדברים, מחבל מהג'יהאד האיסלאמי, והארץ עציר, וגובה ברעב, וגובה, ועל סף מוות. זה כי הוא בוחר, הוא בוחר לעשות שביתת רעב. בוחר. עכשיו, יש פה רבדים על רבדים שאפשר לגוע בהם. קודם כל, באמת הנושא שהוא מפקד של הג'יהאד האיסלאמי, איפה התקשורת בעניין הזה? אחרי זה אתה שואל, איך יכול להיות שחברי כנסת, כן, באים כאילו שומרים על החדר שלו, כי לא נותנים לאף אחד להתקרב, רק למשפחה שלו, משפחה של תומכי טרור, וכשבן אדם בא לצלם את זה ולתעד, וזו זכותו לצלם נבחרי ציבור מחוץ לחדר של מחבל, הם תוקפים אותו.